Yes, I went to business, yeah, and so far I'm not doing anything with it. Oh, but you can do this What's happening here? Yeah. All right. So it's not working. No doubt. Right there. Right there. Right there. Right there. Thank you.
רוסים. אין רוסים. אין רוסים, הבנת. שיר הבא, באמת, מה שהבחור ביקש, סודות של אין רוסים. שירו של שלמה ארצי. כששלמה בהופעות אומר, עכשיו אני אשאיר לכם שיר של יהודה סעדו, ואני אומר, שלמה ארצי, אז ככה, יש בינינו מחלוקת, אבל השיר הוא שלו, כן? אצטדיון נדהם וצר מלאכים עם כל בני אדם אני יושב מחכה שהקונצרט יפה הלהקה כבר אתם מוכנים? הלהקה כבר מוכנה שם היו בתים
שעובדים במחנה יהודה. כן, אחי. Thank you.